שלום, אני דליה אילת, מנחת הורים במכון אדלר. החופש הגדול כבר כאן, והוא יכול להיות כאב ראש רציני. ויכול להיות גם חוויה מענה, גם לנו וגם לילדים. בואו נראה איך אנחנו מתמודדים עם החופש והאתגרים שהוא מביא איתו. אתגר התכנון. מה שאתם כן יודעים ויכולים לתכנן מראש, אפשר להעלות בטבלה שבועית מצוירת. כך נראה מה העוגנים שלנו בחופש. רעיונות לא חייבים להיות ספורט ימי במלדיבים. גם יום כיף בגינה יכול להיות משהו שהילד מתרגש לקראתו. אתגר השיימום. משעמם לו, זכותו. לא חייבים להצטרף מיד לצוות הווי ובידור. מותר לילדים להשתעמם ולמצוא לבד תעסוקה. שיימום הוא חלק מהחיים. אתגר הציפיות. אם הילדים גדולים יותר, אפשר בהחלט לעשות בתחילת החופש שיחת תיאום ציפיות ולשאול אותם. מה אתם חולמים שיקרה בחופש? ועכשיו בואו נחשוב מה יכול להתקיים במציאות. אתגר הגבולות. אפשר להגמיש גבולות ולהדגיש שבחופש מותר לשבור שגרה. למשל, לילה באוהל בחצר הבית, להגמיש את זמן המסכים ועוד. אתגר הרעיון. הנה משהו מעשי. כשאתם מבקשים מהילדים עזרה, אפשר להציע שיהפכו זאת לתוכנית טלוויזיה. בכאילו. ואולי אפילו לצלם אותה בסלולרי. אופי מוגה, תעשו מזה תוכנית בישול. מסדרים את הסלון, תוכנית עיצוב. ואתגר הפרגון העצמי. כשהילדים בחופש והקרובים מתגייסים לסייע לכם, קצת זמן איכות לבד יועיל לזוגיות. גם לכם מגיע חופש מהחופש, לא? חופש נעים.